עולה על חרא, אחי, יפעל ככה. זכינו בחרא, היום 4 פעמים. אומר לי חרא אמיתי, זה חרא מזל. מזל הוא פרח, תראה שלי רוצה לקבל את האנשים בעצבים. שלי רוצה לקבל בעצבים. הוא ייכנס לך. אל תדאג, א', לאמא שלי הוא אומר. במייל שלי גם כדי לא בעצבים. מי יפעל לך חרא? שימי גם פה. שימי גם אתה? היי, תראה פה בגנה. הוא לא. יוני, נגב את זה. צלם את הנוף. תן לתח אותך, תמצא, תן לך קוד שכנראה. נגב את זה עם אני. יאללה, יאללה. הלאה, אמרנו 2.5. אני אתן לך קלאץ'. איפה אנחנו? אתה יכול לדעת? תעשה רגע מפה. בחלל. איתנו לך עוד יצגן. רק נגיע לי את זה משיקו. מעלה. איפה באת? מה ככה תהיה בואי, תהיה ללכת, נו. עזוב, נו, יאללה, זהו, אחי, שתוק כבר, שתוק. אל תגיד לי שתוק, נו. תראה. אלון, תראה מה רוצה לעשות. זה לא היה מפתח. וואלה, תשמע, אתה חתיכת חצוף. איך? אלון, קח לי פה איזה חרא, תסתכל. איפה חרא? תן לי חרא, תן לי. אמא, זה חרא ירקה. לא, קח עם זה. זה חרא ירקה. קח עם זה, שים לו על הפנים. שים לו על הפנים, כן, כן. תיגע בו, תיגע בו. חדרה ניתן 5 ו9 דקות שבת. תראה את שימי העצוב. אני לא עצוב יותר. יש לי חיים אחרי המוות. שימי, תראה הוא בוכה. אמא שלכם הוא מוריד את הקטנה כולו דמעות. לא,